Wi-Fi אינטרקום הינו פרויקט לתקשורת קולית בזמן אמת בין יחידות קצה מרובות על גבי רשת ה-Wi-Fi. דמיינו לכם מכשירים רבים פרוסים בנקודות שונות ברחבי הבית. בלחיצת כפתור, הורה יוכל להזמין את הילדים בלייב ובאופן מיידי לארוחת הערב, או לחלופין. מקרה בו סבא וסבתא נמצאים יחדיו בבית. אחד מהם נמצא במקלחת וזקוק לעזרה. על ידי מכשיר שנמצא במקלחת, יהיה ניתן ליצור קשר בקלות ולקרוא לעזרה. בליבת הפרויקט, מערכות ייעודיות מבוססות חומרת ESP32. זהו בקר רזה וזול, שיאפשר פריסה קלה של מכשירים רבים בסביבה הקרובה. מכשירי האינטרקום יכולים ליצור קשר בינם לבין עצמם, וכן עם אפליקציה ייעודית לפלאפון. ניתן ליצור תקשורת ישירה בין שני מכשירים, או תקשורת ברודקאסט שתעביר את התשדורת לכל המכשירים המחוברים. בדומה לווקי טוקי, השם המועבר בהאף דופלקס, כלומר כל יחידת קצה יכולה בזמן נתון, או לשמוע, או לדבר. בזמן ההזנה להודעה, גם באפליקציה וגם ב-ESP, תוצג נורה שתאפשר לדעת מי המכשיר השולח. בנוסף, הנורה תציג אם כרגע הקו זמין לדיבור. כמו כן, אנו עובדים על הוספת אופציית כנפוג של מכשירי ה-ESP דרך האפליקציה, אשר תאפשר התאמה אישית של הצבעים המוצגים. אז אנחנו עכשיו הולכים להשמיע מוזיקה מה-ESP הזה ל-ESP שנמצא בחוץ. הדלקתי עכשיו אור ירוק מה-ESP השני, ועכשיו אני מדבר מהאפליקציה, ונדלק אור כחול.